שלום לכולם חברים יקרים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. בסרטון הקרוב אני הולך לעבור איתכם על עסקה שלקחתי אתמול, החזקתי אותה עד היום. אני הולך להראות לכם הכל מההתחלה ועד הסוף, המודל כניסה, האישורים, הבייס, הולך להסביר פה ממש על הכל, אז תהיו איתי ותהיו מרוכזים. מראש אני אגיד, העסקה הזאת היא באה אחרי עסקה מפסידה שלקחתי. יום לפני או יומיים לפני, לא זוכר בדיוק, לקחתי עסקה מפסידה של $1,500. העליתי את הסרטון הזה גם לערוץ. לכו תצפו, לכו תבינו איך סוחר מקצועי מתמודד עם הפסדים, כי יש גם הפסדים. ומי שלא יודע להתמודד עם הפסדים בצורה נכונה, לא יודע להתמודד עם רווחים ומפסיד כסף. אז חשוב מאוד להציג את שתי הצדדים. כמו שאני מפסיד, אני גם מרוויח, כמו שאני מרוויח, אני גם מפסיד. אז ככה, יש פה רווח של אזור 40,000 שקל, הנה ראיתם, מי שרוצה שיחשב את זה בדולרים, הדולר גם ככה נמוך, אבל עדיין יש פה אחלה של רווח. סגרתי את החלק האחרון של העסקה, ממש כאן. כאילו, שימו לב, היה לי את העסקה, אני תכף אראה לכם איך חילקתי את זה מבחינת פרשלים, ואיפה הוצאתי כל חלק. בעיקרון סגרתי כאן, אני אסביר גם למה סגרתי דווקא כאן, ולא חיכיתי יותר נמוך, יותר גבוה. אז ככה, זאת הייתה עסקה כאילו נטו הוכחה, שתראו של את הכניסה ואת היציאה. נתחיל מההתחלה, אז ככה. קודם כל, היה לי פה את כל המודל קנייה הזה, דיברנו עליו, המודל קנייה הזה שכרתי אותו גם, את הדבר הזה. היה לנו את המודל קנייה הזה, לאחר מכן עלינו לגבוה מסוים, ירדנו לאורדר בלוק, האורדר בלוק הזה החזיק את הגרף, אחר כך התחלנו פה מודל קנייה, התחלנו לכבד אזורים חיוביים, תחילת השבוע, זה לא היה תחילת השבוע, סליחה, זה השבוע שעבר עדיין, ירדנו לפה, השתמשנו בחוסר איזון הזה, טסנו, הפכנו את האזור הזה גם לברייקר, כאן, היה את השורט שאני לקחתי כאן, מי שזוכר, כאן אני הפסדתי, את $1,500 שדיברתי עליהם, שימו לב מה קרה לי גם כל השבוע, ודיברתי על זה בסקירה הקודמת, כאילו בסרטון הקודם של העסקאות, שאנחנו נממש מפה מודל מחירה, יהיה פה מודל מחירה. השאלה מתי המודל הזה יהיה, והקטע של לנהל סיכונים ולנהל את העסקאות שלכם בצורה שהיא נכונה, זה להשאיר את עצמכם תמיד במשחק. כשאני תמיד במשחק, אני יודע לקחת את ההזדמנויות. אם יקרה מצב שאני אפסיד, סבבה, הפסדתי, אבל התיק שלי בחיים, אני בחיים, אני יכול לשחק. יכול לשחק, יכול לסחור, עזבו, לא מדבר על זה מלשון משחק, כאילו זה משחק, זה לא משחק, זה התחום הזה. מדבר על התחום הזה בכלליות. עכשיו, תחשבו על זה ככה, בן אדם שעכשיו יש לו רצף הפסדים, שורף את כל התיקים שלו, מה הוא עושה? או שהוא לוקח הפסקה, או שהוא מתחיל מבחנים חדשים, או שהוא בכלל, לא יודע, פורש מהתחום, או שהוא עובר לדמו, הוא עושה את כל הדברים האלה. וזה מעכב את ההצלחה. למה זה מעכב את ההצלחה? כי בהפסד, לקחתם את ההפסד כמו שצריך, אבל כשהגיע הרווח, לא הפקתם את הרווח בצורה נכונה. ופה היה לי הפסד של $1,500, סכום שאין לי בעיה להפסיד, אין לי בעיה להפסיד גם $5,000, $10,000, אין לי בעיה להפסיד את הסכומים האלה, הכל טוב, גם מבחינת ניהול סיכונים וגם מבחינת המנטליות של הסוחר, תתאימו את הסכום למנטליות שלכם, למה שאתם יכולים לעמוד ולראות את המספרים על המסך, אבל יש סוחרים שהיו שורפים את התיקים שלהם ואז היו מתחילים הכל מההתחלה, ולא היו לוקחים את העסקה המנצחת הזאת, או שהיו לוקחים אותה בדמו, והדמו לא שווה כסף. בואו נגיד את זה ככה. אז ככה, היה לי את המודל קנייה הזה, התחיל כאן, מתחתי פה סטיות תקן, שימו לב, יש לי פה שבירה, חזרה לאימבלנס, לקיחת נזילות, חזרה לאימבלנס, אורדר בלוק אפילו, כל הדבר הזה, טיסה למעלה, שבירה, היה פה את הברייקר הזה, והיה פה את ההמשכיות, אחד התלמידים שלי לקח את המהלך הזה, שברנו למעלה, שבירת מבנה חזקה, עלינו, תחילת השבוע, היה פה את הגאפ הזה למעלה, אחר כך ירדנו, יצרנו פה נמוכים שווים, דיברתי על זה, בסרטון על השורט שלקחתי. אני ציפיתי עוד כאן, לבוא ולקחת את הנמוכים האלה, לא לקחנו את הנמוכים האלה, בסך הכל ייצרנו פה עוד סל סייד. הנדסת נזילות, נמוך, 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 לקחנו את כולם, עכשיו אפשר לעלות דבר כזה, ככה. מה קרה לנו בפועל? עלינו, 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 הנדסנו נזילות, עוד נמוכים, כאן. היה לי פה פתיחת מסחר, אני אכנס לרזולוציה היותר נמוכה ונלך לטווחים יותר נמוכים. חשוב התמונה הכללית לפני שאני בא ופותח גרף דקתי מן הסתם, אבל שימו לב מה קרה לי כאן. אני אפילו אראה את זה גרף יותר נמוך. אז ככה, פתיחת מסחר, לקחנו את הגבוה של כל היום, היה פה טרטל סוק מאוד מאוד משמעותי, לא יודע אם היה SMT, צריך לבדוק, יכול להיות מצב שהסטייה בקורלציה בין הנכסים,
כן היה סטייה בקורולציה, יש רעש מהוואטסאפ שלי, אני מוחק את זה, היה פה סטייה. S&P לקח פה, לא לקח פה את הגבוה הזה אפילו, נכנס לחוסר איזון הזה ממש בקטנה, נפל, נסדק, הבחור שלנו לקח את הגבוה, לקח פה דבלמרק, לקח פה נזילות חיצונית, התחלנו לשבור מבנה, היה פה אפילו אפשרות להיכנס ולבצע את הדבר הזה. אמנם זה כניסה מסוכנת להיכנס כאן, לשים סטופ לוס כאן. עכשיו בטח אתם תשאלו אותי, אז למה לא נכנסת כאן? לא נכנסתי כי לא הייתי על הגרף. קיבלנו את השבירת מבנה היפה והמרשימה הזאת. עכשיו, שימו לב לנר השעתי. קיבלנו גם שבירה שעתית. עכשיו, כשאני מקבל שבירה שעתית כזאת, אני מצפה לתיקון. תיקון לאיפה? לנר השעתי הקודם. זאת אומרת, נר השעתי הזה נראה ככה, חוסר איזון שלו. אני יכול למתוח פה פיבונצ'י, אני יכול למתוח על כל הנר, יהיה לי יותר מדויק, מההתחלה ועד הסוף. כן, את הפתיל הזה אין צורך להסתכל עליו. אולי אפילו... לא זוכר אם הסתכלתי עליו. בקיצור, הסתכלתי על פחות או יותר החצי של הנר הזה. חצי של הנר הזה יושב כאן, בערך כאן, סבבה? יש לי פה ברייקר, ברייקר כאן, מתחתי את הברייקר הזה. סימנתי אותו. אמרתי, אני רוצה שהמחיר יחזור מינימום לברייקר הזה וימשיך ליפול. זאת אומרת, היה לי פה SMR, מה זה SMR? Smart Money Reversal, לקחנו פה נזילות חיצונית, לקחנו פה גם גבוה, את הגבוה של אתמול, אתם רואים, היה לי פה גבוה של השלישי לחודש, לא, כאילו זה היה, לא סליחה, לא גבוה של אתמול, גבוה של אתמול היה כאן, לקחנו אותו כבר כמה פעמים, כאילו אם אתם תראו את היומי, נראה לכם את זה, איך זה נראה ביומי, אתם רואים, לקחנו את הגבוה של אתמול, כאילו, העסקה הייתה אתמול, כאילו הכניסה לעסקה הייתה ביום רביעי, לקחנו את הגבוה של יום שלישי, בצורה מושלמת, כאילו שימו לב איזה סוויפ, לקחנו נזילות חיצונית, צריך לחזור לפנימית, פנימית קרובה כאן, פנימית יותר רחוקה כאן, ואני בכלל חושב שנגיע לכאן, אבל זה, עזבו, זה לפורום אחר, זה לסקירה שבועית, דיברתי על זה גם בסקירה השבועית. אז ככה, קיבלנו פה שבירת מבנה, יש לי פה ברייקר, יש לי פה אימבלנס, שימו לב גם בדקתי, יש לי גם את האזור הזה, אני הסתכלתי גם על האזור הזה, וגם הסתכלתי על כל האזור הזה בתור ברייקר אחד גדול, כאילו, כל האזור הזה. עכשיו, מה קרה לי פה בפועל? היה פה איזה מודל מאוד מאוד מטופש ללונגים, אני לא לוקח דבר כזה ואני לא סופר דבר כזה. מה קרה כאן? יפה. לקיחת גבוה, כניסה לחוסר איזון, ברייקר בלוק שיושב כאן, ממש נגענו בו כאילו, באמת נגיעה פיצית וקטנה, ומה קרה לי כאן בפועל? התחלנו לכבד אזורים שליליים, היה לי פה גם את השבירה הזאת, היה לי פה גם חוסר איזון שנפרץ והופר, והיה לי פה גם התחלה של אורדר בלוק מסוים. הכניסה הייתה בערך כאן, סטופ לוס שלי ישב כאן מעל הגבוה הזה, כן, בערך כאן, אפילו קצת יותר גבוה, כן, בערך כאן היה דבר כזה, ואני ציפיתי לקחת כמה מהלכים, קודם כל, מהלך ראשון תוך יומי, לקחת דבר כזה כאילו, שהוא ייקח את הנמוך הזה, ויש פה אפילו גם את הנמוך הזה, סליחה, כי אני מה שעשיתי, חילקתי את הטייק פרופיטים שלי בעסקאות לכמה, בגלל זה שהראיתי לכם בהתחלה, הראיתי לכם כמה פוזיציות שונות, כאילו היה רווח 5,000, היה רווח 3,000, היה רווח 2,500, למה זה ככה? בגלל שאני אמרתי, אני יוצא עם חלק כאן, למה כאן? כי כאן יש לי פה את הנמוך הזה, הנמוך הזה יצר את כל העלייה, זאת אומרת הנמוך הזה, קונסולידציה ראשית של טווח זמן יותר נמוך. למה? כי הוא נכנס לחוסר איזון, טס למעלה. והנמוך הזה גם מנזיל אותי, כן? אני נוקם בו, סתם, לא נוקמים בגרף חברים. היה לי פה גם חוסר איזון מתחתיו, כאילו אני יכול לסמן את החוסר איזון הזה ככה, אני יכול לסמן את כולו. אז אני אמרתי, אני מוציא פה חלק, כאן. היה פה יחס של 1 ל-4 בערך. הוצאתי חלק מאוד מאוד גדול מהעסקה באזור הזה. נראה לכם את ההתנהלות, נראה לכם את הגרף. כמובן שאין מתנות ואין דברים חינם לכל מי שאוהב חינמים ואוהב עסקאות קלות. העסקה הזאת הייתה ממש לא קלה, כניסה כאן באזור 6 בערב, נפילה לכאן, נכנסנו לאורדר בלוק, היה גם סטייה בקורלציה בין הנכסים, S&P, כך פה נמוך, שנאסד"ק לא לקח ונכנס גם
חוסר איזון. אני ציפיתי ש-S&P יגיע לפחות לכאן, ומה שקרה בפועל, הוא לא הגיע לכאן. נחזור לכאן, נחזור לדף הזה של המיקרו. כן, הגענו לכאן לחוסר איזון, לא חוסר איזון, סליחה, לאורדר בלוק, לקחנו פה דבל מרק, עלינו, לאיפה עלינו? שוב חזרה לכניסה שלי. כן, סוג של עלינו קצת יותר גבוה לברייקר, ואחר כך מה קרה בפועל? נפלנו. נפלנו בצורה שהיא חזקה. עכשיו זה קורה הרבה לגרף, הוא מייאש אתכם בטווחים הקטנים, אבל בטווחים הגדולים הוא נותן את המודל הכללי. בגלל זה מחזיקים תיקים גם לעסקאות יותר ארוכות ולא מחפשים לקחת את העסקה של הדקה, 2, 10 שניות. אני רואה סוחרים שמתפזרים יותר מדי. יש לכם אפשרות גם לזה וגם לזה, אבל הפרייס סקשן האמיתי, הגרף האמיתי, שימו לב למה שאני אומר פה, אף אחד לא יגיד לכם את זה. הגרף האמיתי זה הטווחים הגדולים, זה הטווחים של השעתי, 4 שעתי ויומי. אולי אנשים אומרים את זה בשביל הבייס ודברים כאלה, אני מדבר פה נטו על נרות נקיים ונטו על תנועה נקייה. ככל שתעלו בטיים פריים, הגרף ייראה יותר טוב ויותר נקי ויותר מסודר ויהיה לכם יותר קל לקרוא אותו, וגם המהלך שתחזו יותר טוב. עכשיו, לא מדבר איתכם לחזות עכשיו מהלך של 3 חודשים, מה הולך לקרות עוד שנה, לא מעניין. עכשיו כאן, נפלנו, הפכנו את האורדר בלוק הזה. זוכרים שאמרתי לכם שהוא אורדר בלוק? זה. הגבנו ממנו גם למעלה. הפכנו אותו לברייקר, נכון? אורדר בלוק נשבר, הופך לברייקר, פשוט. מה קרה לי כאן? ברייקר עם בלנס, יוניקורן, זה היה בבוקר, אחד התלמידים שלי לקח את זה. בפועל, אם אני מסתכל פה על מרקט מייקר מודל, סמארט מאני רוורסל עם SMT במינוס 4 לאחר שלקחנו את הנמוך של יום שלישי, מחירה בסיכון נמוך והמודל בסיכון נמוך שלי, רגל ראשונה למטה, כאילו הרגל ראשונה יותר נכון כאן, רגל שנייה למטה. רגל שנייה למטה לקחה פה המון סל סיידים, אני באופן אישי סגרתי את הרוב כאן, השארתי כן איזה ראנר, אני לא אשקר, כי יש מצב לתפוס פה את כל המהלך הגדול שדיברתי עליו בסקירה השבועית הכללית. בתכלס, הרגל השנייה הזאת היא גם הייתה סחירה, הייתם יכולים לקחת את העסקה הזאתי בערך, לחפש כאן מודל בתוך מודל, 2-3 תלמידים שלי לקחו את זה ושלחו לי, זה רק מי ששלח לי, יכול להיות שעוד לקחו את זה, וכאן אנחנו כנראה נמשיך ליפול. זאת הייתה העסקה חברים, זה ההתנהלות, אזור ה-430 נקודות, כאילו טייק פרופיט סופי. אני באופן אישי חושב שאנחנו נרד לכאן גם לחוסר איזון הזה, ועוד איזה משהו, שימו לב לשבועי. מישהו אמר לכם את זה בתחילת השבוע, בתחילת החודש, שאני רוצה לראות לקיחת גבוה חודשי, לקיחת גבוה שבועי, וחזרה לכאן. האם אנחנו נחזור לכאן השבוע, בשבועיים הקרובים, החודש? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. האם אני אקח סיכון על זה? לא, אני לא אקח סיכון על זה, לכן אני לא מחזיק סווינגים על מניות כרגע. יצאתי ברווח מאוד מאוד מספק. לקחנו פה את הגבוה, אפשר לחזור כאן. זה התרחיש הקל, התרחיש הכבד תיקון לכאן, ואחרי התיקון הזה אפשר לקנות מודל קנייה מאוד מאוד יפה. כל הטווחים מסתדרים, תראו את היומי, כאילו תראו גם את הימים, מה קרה לי פה, דשדוש בתחילת השבוע, לקיחת גבוה כל הזמנים, ונפילה, אפשר ליפול לכאן גם. כרגע אני באופן אישי סיימתי את שבוע המסחר שלי, אלא אם כן יהיה לי סטאפ שאני אגיד, בואנה אני חייב לקחת את זה. מה קורה לי כאן? עכשיו שימו לב למשהו, אני רוצה שתבינו עוד איזה משהו. נפלנו כאן, לקחנו את הסל סיידים האלה, לקחנו את המטרה שלי. המטרה שלי הייתה יותר נמוכה, אומר לכם את האמת, אבל בגלל שהעסקה הזאת הייתה מאוד מאוד ארוכה, מאוד מייגעת, מייאשת, תנו לי את הכסף שלי כבר. לא רוצה להחזיק יותר, כאילו בסכומים גבוהים, סכומים יותר נמוכים נחזיק, אין בעיה בכיף. עכשיו כאן נפלנו, ואם אני מסתכל על הנר היומי של היום, הוא שלילי. עכשיו בגלל שהנר היומי של היום שלילי, יש מצב שנרד אפילו לכאן, ואז מחר נעלה לכאן, ומחר אתם יכולים לחפש סטאפ כזה. כאילו זאת אפשרות, או היום אפילו. אפילו היום מחפש סטאפ כזה, כאילו לחפש את האזור הזה, ולהוציא מפה רגל שטיחית של הפצה למטה, לכיוון האזור הזה,
אני חושב שאפילו ניקח את האזור הזה בקרוב. שוב, דעתי האישית בלבד, לא המלצה לפעולה, תעשו את הניתוחים שלכם, תעשו את הסקירות שלכם. שיהיה בהצלחה לכולם חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, תנו איזה לייק, תנו איזה תגובה, תפרגנו קצת, אתם מקבלים פה תוכן ברמה מטורפת, בחינם לגמרי.